כן, עבר הרבה זמן. קצת התעצלתי, אבל אין ברירה. נמאס לי מהבלגן כאן. נמאס לי מטבח שהמשטח זה מכונת כביסה, והאחסון של הכלים זה רהיט שהיה כאן. הולכים לבנות כאן משטח של מטבח, קודם כל, בסגנון של המדף הזה שבניתי כאן, מן הסתם יותר עמוק, שיהיה נוח לעבוד. אני עוד לא סגור מה אני רוצה לעשות לחלוטין. יש כל מיני דברים שהם נתונים שאין לי דרך להתחמק מהם, אז אני חייב להכניס אותם למשוואה, כמו הגובה של המכונת כביסה, והעובדה היא, והעומק שלה. בעיה ראשונה שיש לי, גובה של מכונת כביסה, נניח 85, פלוס קונסטרוקציה 5 סנטימטר זה 90, פלוס העובי של הגבס סנטימטר נקודה 1, משהו כזה. 91 בוא נניח גובה. יש לי שם את הדבר הזה, שזה לא טבעי כאן, זה כיור לשטיפת ידיים של שירותים, אבל זה מה יש כרגע. אני לא רוצה להחליף את זה בשלב הזה. הגובה של זה 88. אז אני יכול אומנם להגביע את זה, שזה יהיה באותו גובה עם המשטח, ושהמשטח ילך עד הסוף. והבעיה השנייה שיש, זה העומק של המכונת כביסה. שישים בוא נניח, לא, הפוך, אותו דבר, 60. 60 זה כאן, וכאן מן הסתם יש חלק קצר יותר, 33. אז אני שוקל להביא פרופיל שאפשר לעגל אותו, או שאפשר ליצור ממנו צורות עגולות, ובערך כאן, משהו כזה, לעשות מין עיגול כזה. אני לא יודע, זה יותר מדי בשבילי, זה מקום ענק. אני צריך כולה מקום קטן כזה, כמו המכונת כביסה. לחתוך, להכין סנדוויץ', להכין אוכל. אין לי מה לעשות עם משטח כזה גדול. לא יודע, אבל התחלתי להכין את הכלים, כי זה ברור שזה הולך לקרות, זה לא קשור לזה שאני עוד לא יודע מה. כל הכלים לגבס, יש לי פלטות, קניתי קונסטרוקציה, חלק ממנה. טוב, נמשיך אחרי שאני אדע מה אני עושה פה בדיוק. החלטתי שכרגע אני לא מחליט. זה לא משנה מה אני אחליט. בכל מקרה מסתור של המכונת כביסה אני צריך לעשות קובייה של 60. בכל מקרה תהיה כאן רגל של תמיכה. אז אני הולך לייצר קודם כאן משטח כזה של 60 סנטימטר. מין 90 מעלות כזה. ואחר כך אני אוכל לחשוב מה אני רוצה לעשות בחלק הזה. אז כרגע אני מודד, מסמן גובה של המכונת כביסה. מכונת כביסה 85 סנטימטר. כלומר המסלול צריך להתחיל מעליה.
ואני מסמן לי בכמה מקומות, גם כאן וגם שמה, כדי שאני אוכל להתיישר לפי הסימון הזה. סבבה.
יופי לי. מדויק. יופי. מתחיל לקבל צורה. יש לי לסיים שמה ושם ופה חיפוי, ואפשר להתחיל עם הסרטים. אני צריך לעשות שמה למטה באמצע, הכנתי לי חור שאני אוכל להעביר את הניקוז של המכונה וחשמל. סיימתי עם המסתור של המכונת כביסה פחות או יותר. בחלק העליון אני עושה קרמיקה, זה המשטח עבודה, כמובן גם בפס שמה ובחלק הזה. יש לי גם כאן להשלים קרמיקה באזור של השקע. מרחתי גבס, או שפכטל יותר נכון. בצד הזה אני כרגע לא עושה גמר, כי מאוד יכול להיות שאני אמשיך באותו סגנון, יותר צר, שילך עד הסוף. עוד לא החלטתי אם זה יהיה מעוגל מהקצה או שזה יהיה פשוט מלבן יותר צר.
נשאר לי לחכות שזה יתייבש בעצם, השפכטל, לשייף לפחות את החזית. זהו, אני יודע. נעדכן אתכם בהמשך.